Shalom, ani Beth. Ma ya'ase hanar? Ma ya'ase? Yiqtol. Yiqtol. Ma ya'ase tzidkiyahu? Yavo el Yad Avram. Ma ta'ase ha'isha? Tavo el habayit. Ma ta'ase ha'isha? Tikach te'ena. Ma ya'asu ha'anashim? Ya'alu ha'gaga. Dikduk. Katal. Vayiqtol. Yiqtol. Hu. Asa. Vayas. Yase. Ani. Asiti. Vaas. Ase. Ata asita. Vatas. Taase. Yom. Hayom. Hayom. Hayom haze. Hayom haze. Hayom. Baboker. Avram, ma ta'ase hayom? Elech el hasadeh. אקרא באוזני נעמי, אתן לצדקיהו זרע. טוב. ואת, מה תעשי היום? אעשה לחם, אעבוד בבית, אשא את נעמי, אשק לך. ומה תעשה נעמי? נעמי תשכב במשכבה, תשתה, תשמע את אשר אתה תקרא באוזניה. אעשה לחם. אתן לצדקיהו זרע. נעמי.
Tishkav b'mishkavah. Tishte. אקרא באוזני נעמי. היה ילד קטון בישראל. תשמע את אשר אתה תקרא באוזניך. וקטון מאוד הוא. אלך אל השדה. עבוד בבית. אסע את נעמי. אשק לך. ואתן. יקטול. ואתן. יקטול. ואתן. ויקטול. וא. ואתן. ויקטול. איה הר ציון? בקרב ירושלים. הר ציון בקרב ירושלים. מה זה? דור. דור, דור, דור. לדור ודור. לדור ודור. זה כמו לכל דור. לדור ודור. אישה אשר היא עובדת את אדוניה. עבד זכר. ואמה נקבה. אמה כמו שפחה. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור. אנוכי יהוה אלוהיך. ששת ימים. תעבוד. ויום השביעי. שבת ליהוה אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ואמתך ובהמתך. כה אמר ישעיהו הנביא, בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא, ואשמע את קול אדוני אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו? ואומר, הנני שלחני. שלום.